ישראל, מה יש לך להגיד על זה? אני מסריט אותך. על מה? על היום היפה שלנו היום, על הבוקר. איזה יום הולך להיות? התחלנו עם 23 מעלות, לח. באמת? כן. וואי, באמת מרגישים שיש לחוץ. חם. נכון? לח. חם מאוד. לא, הנה דני הגיע. יהיה לנו צל עד 7 בבוקר. לך בטירוף, אני מרגיש שאני אוכל בתוך מרק. לח, כי זה עננים. דני, בוקר טוב. כל הג'יפה למטה. מה שלומך? אז הצל לא עוזר לך. הנה הקרב, אני מכין סרט לצחי. מה יש לך להגיד להיום? הרכיבה של היום, איך הולכת להיות רכיבה? יום קשה היום, חם, לח, אולי נקצר צחי בשבילך. נעשה אולי 80, 90, אבל אל תדאג, שבוע הבא אנחנו נעלה אותך לאוטו לפי המסורת. ישראל, כן. אתה מכין מקום לצחי, מקום של כבוד ליד האוטו? לידך, ליד המושב? נאבד לו את הכיסא. יפה מאוד. מה הוא רוצה? תראו, מצטרף, השבלול הצטרף אלינו לרכיבה. יובלי, מה יש לך להגיד על הרכיבה של היום? תגיד לי, אולי אנחנו לא מושכים כל היום, ניתן לאחרים לעבוד קצת? יש רוחות? נראה לי הולך להיות קשה, אנחנו קצת נשאר מאחורה וניתן לאחרים לעבוד. בסוף אתה תעבוד, לא יודע. אין ברירה. מה? לא יודע, בוא, קודם כל אני מצלם היום. כן, יוצאים על הבוקר, בוקר סך הכל נעים. הולך להיות חם. בוקר טוב, אלון. איך אתה מרגיש היום? מאחל לך התאוששות קלה. אייל, איך אתה מרגיש היום? אני לא ישנתי בבית בכלל. התעוללת? אל תרוץ, אנחנו בחימום, מה אתה רץ? בואי אתה... אני מצלם. נעשה סרט. לא עשיתי כלום. אל תגיד דברים שיסגירו אותך. ישנתי טוב, התאמנתי טוב, אכלת טוב. אכלתי טוב. מעולה. אח שלי. הנה יוסי הצטרף אלינו אחרי ארוחת שחיתות של אתמול. תראו כמה הוא כבד ברגליים, כולו מלא בעוגות וסטייקים מאתמול. יוסי, איך אתה מרגיש הבוקר? נורא והיום. כן, יוסי התעולל אתמול והיום הוא ישלם על זה. מותר גם לאכול, לא רק לצום כל היום. מצטרף אלינו רוכב חדש היום לביקור. אבי, בוקר טוב. הרבה זמן לא ראינו אותך, אני עושה סרט היום, מה שלומך? בסדר גמור. איך אתה מרגיש? כיף לחזור הביתה, אה? בטח, כיף להיות איתכם, אתם ענקים, קבוצה ענקית. תרתי משמע, איך אנחנו גדלנו. נכון, מסודרים. מסודרים, כל הכבוד. איזה קבוצה. רוכבת למופתי. גיל היום במגמת צלם. צלם היום, כן. הוא מצלם את דני הדוגמן. דני הוא השגריר שלנו לצורה הפיזית. אנחנו שואפים להגיע לרמות שלו. שימו לב איזה חתיך. כן,
יאללה, תעשה כאילו אתה נהנה. נהנה, סליחה. עכשיו בוקר טוב יגאל, הצטרף אלינו. כיף לחזור אחרי מחלה. איך אתה מתאושש באמת עם המחלה שלך? רסת. חלושס? חשוב מאוד. החלפת חומרים, זה אחד הדברים החשובים פה. סקס גם עם האישה או רק עם האישה? למה אתה מפריע אותי? נכון, פה עסק מצולם. גם יד ימין חזקה. נכון. אנחנו יודעים את זה. יופי. אז אל תעבוד קשה מדי היום, שמור על עצמך, שתתאושש ולא תשפוך את עצמך. הנה עידן העקרה בידו לשמצה. עידן העקרבות, כמה אימונים החשת השבוע? 2. החשת רק 2? זהו, ולא החרשתי, הבנתי. זה היה בוואטסאפ עם כולם, הזמנתי את כולם. אוקיי, בסדר גמור, יצאתם מזה בסדר. טוב, העלייה של יער הנשיא. שימו לב, איזו קבוצה גדולה מלוכדת. רוכבים מסודר. קצב טוב. השבלול לא תוקף היום, אני מבסוט ממנו. מי זה? אתה השבלול. אתה לא תוקף היום. אני תראה לו שמח. רק את הסדר, את הסדר. ככה זה שהקרב הגדול בחו"ל, סדר בקבוצה, אף אחד לא משתולל. דודי, בוקר טוב. אנחנו שמחים שהצטרפת אלינו פה בצומת נחשון. הכל בסדר? מעולה. מה אמר יואב? נחשון עוד... מישהו ראה תפתח? כן, נפתח הבא אותנו. יגאל, איך אתה... שורד בינתיים. בינתיים שורד? אל תיתן לעידו לשפוך אותך. לא, אני יורד אחורה. ואני מחכה לצחי מאחורה. ודרכנו לצומת זכריה. הנה, העקרב פה עושה בעיות. כל הזמן עושה בעיות. מה אתה רגיל? יש לי סרט תמודי? אני משנה קריירה, אני הופך להיות צלם. כמו שאתם רואים, יוסי מסיים בכבוד הרכיבה למרות ערימות השוקולד והשמנת שהוא דחף אתמול והבשר. הוא חשש שיהיה לו קשה, אבל הוא שיחק אותה כמו פנתר היום. הוא לא הרגיש את הרכיבה בכלל. הוא אפילו מחייך. לא זה, כן. כן. אני לא מרגיש כלום. מסתבר שהעוגות וזה נותנות לו כוח. כל שבת אני מבקש לעשות על האש. הופה, שימו לב לנוהל, זה אין באף קבוצה. לחיים. איפה כל שאר החברים? יוסי? המשיכו. וואי, איזה בירה קרה. יואו. לחיים, ישראל. כוסות, יש לך? לחיים, כולנו אותה מחלה, לא צריך כוסות. אני לא זה. אני רוצה לגמור